פאי עשו אותנו נבא עניין משפט אשרית, תרגיל די מסיבי, בוא נראה את התרגיל, חשב את האינטגרל על 4z בריבוע מינוס 8z ועוד 3 חלקי z בריבוע כפול קוסינוס סיפורבולי של פאי iz שאנחנו מפעילים את הפונקציה הזאתי על המסילה הסגורה שהיא המעגל שמרכזו 2i ורדיוסו 3. אוקיי, למדתי לכם במסיבי אז בואו נזכור כל מיני דברים שאנחנו רוצים להשתמש בהם כמו שאם יש לי פונקציה שהיא אנליטית בסביבת נקודה ויש לה 0 מסדר n, ופונקציה אחרת שהיא אנליטית בסביבת הנקודה ויש לה 0 מסדר M, אז לפונקציה שהיא מכפלת הפונקציות האלה, היא קודם כל אנליטית בסביבת הנקודה ויש לה 0 מסדר n ועוד m, זאת אומרת, מחברים את הסדרה 0. 2. זאת ההגדרה של קוסינוס היפרבולי, זאת ההגדרה של סינוס היפרבולי, קל לראות מתוך זה שקוסינוס היפרבולי של 0 זה 1 וסינוס היפרבולי של 0 זה 0, או ש... אולי אתם מכירים את הגרפים מחטא ואחד, בכל מקרה את אלה נדע, על זה אני אצטרך גם בשביל כל מיני חישובים קטנים. אממ, קל לראות גם שהנגזרת של קוסינוסיפורבולי זה סינוסיפורבולי, והדבר האחרון שאני ממש אצטרר שם זה, אני מזכיר לכם את הלוג, הפונקציה העברכית, זה lan r ועוד i, תטא ועוד שתי פאי k, שאני מזכיר לכם זו פונקציה מרופת ערכים, תזכרו את זה. בגלל הזווית, נכון? הקטע עם הארגומנט, יפה, נצטרך גם את הלוג. בוא נתחיל את התרגיל. קודם כל, נקודות סינגולריות, אז יש לי חלק שהוא קל, אז z בריבוע, ברור לי מתי המחנה פה מתאפס, z שווה 0, אז זה נקודה סינגולרית ברורה, את מאפס את המחנה, ומה עם קוסינוס איפורבולי, מתי הוא שווה 0? טוב, בוא נלך לנוסחה ששמנו, אז ההגדרה יותר נכון, כן? זאת הגדרה של קוסינוס סיפור הצבתי את הנקודה Pi זד טוב תכפילו בשתיים, הוא לא משנה כלום, אני רוצה לעשות את הצבא אז תורידו את זה למחנה, אפשר גם לחשוב על דברים אחרים, להעביר אגף, אפשר לחשוב על כל מיני דברים, ולהכפיל וכו' וכו', אבל אני החלטתי להוריד למחנה, זה הדרך שלי ולעשות את הצבא, של t שווה e בחזקת Pi זד נפתור את המשוואה עם t t בריבוע ועוד 1 שווה 0, או t בריבוע שווה מינוס 1, טוב, t שווה פלוס מינוס i, אבל זה ב-t, עכשיו חזרה ל-z, אני רוצה לבטל את ה... שוב, יש כמה דרכים לאכול את התרגיל הזה עכשיו, ו... אפשר להעביר את זה למצב של הצגה מעריכית אני אפעיל את הלוג המרוכב בשביל לבטל את האקספוננט, ו... אז הוא צריך להיות בצד השני, אני אזכיר לכם שלא מרוכב, זה אומר שזה lan. של ערך מוחלט של פלוס מינוס i ועוד uh, i הארגומנט של ארגומנט uh, שהיא פונקציה קבוצה כן של פלוס מינוס i uh, lan 1 זה uh, lan i ב... פלוס מינוס i בערך מוחלט זה lan 1 שזה הולך להיות 0 הארגומנט של i או של מינוס i זה פלוס או מינוס פאי חלקי 2 בהתאמה לא לשכוח שזה הפונקציית קבוצה של הארגומנט אז יש כאן את העניין של המחזוריות שהיא שתי פאי k נהדר, אמרנו לאן אחד זה אפס אז תורידו לי אותו בבקשה, uh, עכשיו בואו נבודד את z, זאת אומרת בואו נחלק ב i ואתם תקבלו את הדבר הזה, שאין סוף פתרונות לחצי ואין סוף פתרונות למינוס חצי, בסדר, uh, זה הנקודות הסינגולריות אבל אני צריך בתחום שלי, uh, קל לראות שחצי ומינוס חצי שאני אציב אותם פה, אני אקבל ערכים קטנים משלוש, גם אחד וחצי ומינוס אחד וחצי שנמצאים כאן, uh, עדיין המרחק שלהם יהיה קטן משלוש, אבל משם כבר הבא בתור זה שתיים וחצי והוא יהיה בחוץ כבר או מינוס שתיים וחצי וכן הלאה וכן הלאה הם כולם בחוץ, אז חצי, אחד וחצי, מינוס חצי, מינוס אחד וחצי כמובן, גם אפס, אז בתחום הזה חמש נקודות נמצאות. יפה. עכשיו כעיקרון ישר הייתי הולך, אני אתחיל לעשות את החישובים של הנקודות האלה, אבל... מעניין אותי מה מתאפס במונה, אה, כי אני הולך למשפט השארי, אה, יהיה לזה השפעות, אה, יכולתי אחרי זה להציב את הנקודות ולראות אם, מה עשה, אם זה כן מאפס או לא מאפס, אבל כיוון שיחסית קל למצוא פה את הנקודות, אז בואו נמצוא אותן, אז אה, בואו נשווה את זה לאפס. שוב, יכולתי לעשות את הבדיקות תוך כדי, אה, פשוט להציב את הנקודות אז ולראות את הסדר אפס, אבל... יותר נחמד לי כבר, לפני אה, הסדר אפס, לראות באמת איפה יהיה לי התנגשויות בין המכנה למונה, אז, אה, והפתרון פה הוא קל, אז אני אעשה את זה, אם לא, אולי לא הייתי עושה. אבל כאן, סתם נוסחת שורשים, כשנעשה את הנוסחת שורשים, נגלה שזה בנקודה חצי ואחד וחצי, טוב, חצי ואחד וחצי, הם, יש לי התנגשויות, מינוס חצי ומינוס חצי ואפס, אין לי. בוא נזכור את זה שנעשה עכשיו את ההקדמה לחישובי שארית. בכל נקודה, אז uh, יאללה בוא נתחיל, נתחיל עם הנקודה 0, e, היא, חלק הבעייתי שלה הוא פה, uh, כל מה שלא קשור ל-0 ואלה ואלה לא מתאפסות ב-0 כמו שאנחנו מבינים, uh, בוא נשים אותם במונה, ואנחנו uh, בודקים את הסדר uh, 0 של המונה, בסדר 0 של המונה אנחנו אמרנו שהוא לא מתאפס אז יש לה 0 מסדר 0 בודק את הסדר אפס של המחנה, טוב זה ישר הדוגמה של קוטב מסדר שני, של אפס מסדר שני, כן זה z מינוס a בחזקת n כפול פונקציה אנליטית שהיא אחת, אז האפס הוא ה... בחזקת n, אז זה אפס ה... מסדר שתיים במקרה הזה, כן אם יש לכם z מינוס a בחזקת n כפול פונקציה אנליטית בסביבת הנקודה, כן לשונה מאפס כמובן, אז יש לי 0 מסדר n, במקרה שלנו הנקודה זה 0, ה-n שלנו הוא 2, והפונקציה האנליטית השנייה שמוכפלת ושהיא שונה מאפס, שהיא אנליטית ושונה מאפס בסביבת הנקודה זה סתם 1, כן? 1 כפול הזה בריבוע. אז כן, אני עומד בתנאי, או שפשוט תגזרו פעמיים, ותראו שיש פה 0 מסדר 2, איך שאתם רוצים. בכל מקרה, אחרי שאני רואה את הנתונים האלה, אני מבין שיש לי קוטב מסדר שני. יש לי נוסחה לקוטב מסדר שני שהמחנה שלי שונה מאפס ואצלנו הוא כזה, זאת הנוסחה, ואנליטית כמובן, וכמובן גם אנליטית. אז אני אומר שאני צריך לגזור את המונה פעם אחת, שזה השבר הזה, זה יהיה נגזרת מנה, ולהציב את הנקודה האפס שהיא הנקודה בעייתית. טוב, החלוקה ב... אחד עצרת זה אחד, אז זה לא משנה כלום. אז יאללה, בוא נעשה את השארית שלנו. שוב, נגזרת מנה, תזכרו שהנגזרת של קוסינוס סיפורבולי זה סינוס סיפורבולי, הנה הנגזרת מנה שלנו, בוא נציב את האפס, זה מה שנקבל, סינוס סיפורבולי של 0 זה 0, קוסינוס סיפורבולי של 0 זה 1, יאללה, קיבלנו מינוס 8. אז באפס, השארית שלי היא מינוס 8. טס לנקודה הבאה, אני הולך לחצי, אני מזכיר לכם שגם המונה מתאפס בחצי, וגם זה מתאפס בחצי, זה כמובן לא. Uh, טוב, אז יאללה, בוא נשחק עם ה... זה, נגיד, בגלל שהמונה uh, מתאפס בחצי, אז כבר אין לי אפס מסדר אפס. Uh, בוא נגזור ונראה אם ה... בנגזרת הבאה עדיין יש לי... עדיין היא מתאפסת. כשאני גוזר זה 8z מינוס 8, כשאני מציב חצי, mm, טוב, זה כבר לא מתאפס. לכן יש לי 0 מסדר 1. אם היה, אז הייתי ממשיך לבדוק את הסדר 0 עד שהייתי מגיע, אבל לא, הנגזרת לא מתאפסת בנקודה חצי, יש לי 0 מסדר 1. בואו נעבור למחנה. במחנה בואו נפריד את זה לשני חלקים, ל-z בריבוע שבחצי היא לא מתאפסת, יש לה 0 מסדר 0, ולקוסינוס איפורבולי שאנחנו יודעים שהיא כן מתאפסת בחצי, זו היה הנקודה שהיא מתאפסת בה. ואם אני אלך לנגזרת, יש פה נגזרת פנימית Pi uh, ויציב uh, חצי, בואו נראה מה קורה, uh, הצבתי חצי, טוב, אני לא יודע מה זה סינוס איפורבולי של Pi חלקי 2, אז בואו נעבור להצגה שלי סינוס איפורבולי, שלנו להגדרה, uh, E בחזקת Pi חלקי 2 זה i, E בחזקת מינוס Pi חלקי 2 זה מינוס i, אבל עם המינוס פה זה גם i, טוב, זה לא יוצא 0, זה מה שאני רוצה להגיד, אז יש לי פה 0 מסדר 1, בגלל שהנגזרת כבר לא מתאפסת. ולכן בסך הכל, מהמשפט שאמרנו בהתחלה, במכפלה אני מחבר את הסדרי 0, ואני מקבל שיש לי 0 מסדר 1. אוקיי, אינטנסיבי, אבל מה יצא לנו? יצא לנו שלמונה ולמכנה יש את אותו סדר 0, ולכן זו סינגולריות סליקה, אז השארית בחינם השארית היא 0. מופלא. בוא נלך לנקודה 1.5, גם היא מתאפסת במונה ובמכנה. שוב, המונה שלנו אמרנו מתאפס, בדקנו את זה, הנגזרת, 8z מינוס 8, שאני מציב 1.5 זה לא מתאפס, אז יש לי 0 מסדר 1, בדומה למה שעשיתי מקודם, בואו נלך למחנה. וz z בריבוע, אני אפריד את זה לשני חלקים, z בריבוע לא מתאפס בנקודה 1.5, ולכן יש לי 0 מסדר 0. קוסינוס פאי IZ כן מתאפס באחד וחצי, הנגזרת שלו זה פאי I סינוס איפרבולי של פאי IZ, שאני אציב את הנקודה אחת וחצי, אני אקבל את הדבר הזה. שוב, אני לא יודע מה זה סינוס איפרבולי של שלוש פאי I חלקי שתיים, אז אני עובר להגדרה. אני מזכיר לכם שאי בחזקת שלוש פאי I חלקי שתיים זה מינוס ואותו דבר, אי בחזקת מינוס פאי חלקי 2 זה מינוס I, ויש פה... סליחה, אי בחזקת מינוס 3פאי החלקי 2, E בחזקת מינוס 3פאי החלקי 2, זה לא מינוס I, זה I דווקא, אבל עם המינוס פה זה נהיה מינוס I, לא. ולכן יש לי מינוס I מינוס I, טוב, זה לא אפס, אז יש לי, הנגזרת לא מתאפסת, אז יש לי אפס מסדר אחד, סך הכל, במכפלה מחברים את סדרי האפס, ויש לנו אפס מסדר אחד, שוב, מה יצא לנו? שלמונה ולמחנה יש את אותו סדר אפס, ולכן יש לנו סינגולריות סליקה, ולכן השארית היא אפס. אוקיי, okay. רק אמרנו שלוש נקודות מתוך חמש, כאן היה לנו גם סליקה, שזה היו שתי נקודות שהשארית היא בחינם. בואו נלך לאלה שהם לא בחינם, למינוס חצי ומינוס אחד וחצי. במינוס חצי, זה כמובן מאפס את הקוסינוסיפורבולי, אלה לא מתאפסים אז. בואו נזרוק את הכל למונה, מה שאפשר. בואו נחשב את הסדר 0 של המונה, טוב, אנחנו יודעים שהוא לא מתאפס. במינוס חצי, אז יש לי 0 מסדר 0, ואפילו אני אגיד לכם שזה יוצא 32, תציבו, תראו. אני אצייך את זה אחרי זה. אז יש לי כאן 0 מסדר 0, אותו דבר, אבל שונה. <laughs> קוסינוס, סליחה. קוסינוס סיפורבולי. של iz הוא כן מתאפס בנקודה מינוס חצי, כמובן זו אחת הנקודות שמאפסות, בנגזרת שאני מציב מינוס חצי, שוב אני אצליח ללכת להגדרה שלי, e בחזקת מינוס פאי i חלקי 2, כן, של מינוס 90 זה מינוס i, ו בחזקת פאי i חלקי 2 זה i, אם המינוס זה גם מינוס i. ומפה לשם נקבל, צמצמו, יקרה כאן מינוס שתי i אז את המינוס שתיים צמצמו, i כפול i זה מינוס אחד, אם המינוס זה נהיה כבר אחד, הקיצר זה יוצא לנו פאי. בכל מקרה זה גם שונה מאפס, אבל תזכרו שזה גם יוצא פאי, ולכן יש לי פה אפס מסדר אחד. סתם הכל, ועוד מעט התוצאות גם של הנגזרת יעזרו לי, יש לי בגלל ש0 מסדר 0 במונה, 0 מסדר 1 במחנה, יש לי קוטב מסדר 1 פחות 0 פשוט, ואני אעשה את כלל הגזירה. אני אנצל את התוצאות שקיבלתי, אה, אני מזכיר לכם שג'י שמינוס חצי זה 32, h' אייץ' טאג שמינוס חצי זה פאי, עכשיו בואו נציב את זה פה בכלל הגזירה, וקיבלנו את השארית שלנו. אז גם חישבתי סדרי 0, אבל גם זה עזר לי בשביל לחשב את השארית, כי לקחתי את התוצאות, ממש חישבתי אותם עד הסוף. לא רק אמרתי שונה מ-0 או משהו כזה, וזה עוזר לי גם בחישוב של השארית עם כלל הגזירה. בואו נעשה את אותו דבר במינוס 1.5. שוב, זה לא מתאפס, זה לא מתאפס, זרקו למונה את z בריבוע, זה כמובן כן מתאפס, כמו שאנחנו יודעים. המונה שלי לא מתאפס בנקודה מינוס 1.5, לכן יש לי... טוב, זה גם, זה לא מתאפס, אבל גם אני גם לא יכול להגיד לכם את הערך, הצבתי פה, והערך זה 24 כפול 4 חלקי 9, שזה 32 חלקי 3. זה גם שונה מ-0, אז זה אומר שיש לי 0 מסדר 0, וגם אני הולך להשתמש ב-32 חלקי 3 הזה, כמו שאתם מבינים עם כלל הגזירה. <ש> <ש> לגבי המכנה, הוא כן מתאפס בנקודה מינוס 1.5, כמו שאנחנו יודעים, הנגזרת, טוב, אני מציב מינוס 1.5, מקבל את זה. שוב, אני לא יודע מה, זה סינוס איפובולי של מינוס 3 פאי חלקי 2, אני צריך ללכת להגדרה. מציב בהגדרה, e בחזקת מינוס 3 פאי חלקי 2 זה i, e אי בחזקת 3 פאי חלקי 2 זה מינוס i, המינוס אבל זה גם i. טוב. שוב, 2 ו2 תצמצמו אחרי שתכתבו פה שתי i, i כפול i זה מינוס 1, לכן התוצאה תצא מינוס פאי, זה שונה מ-0, זה אומר לי שיש לי 0 מסדר 1 במכנה, אבל גם אני הולך להשתמש בזה בכלל הגזירה עוד מעט, אז תראו את זה. אם יש לי במונה 0 מסדר 0, במכנה 0 מסדר 1, יש לי כותב פשוט. אני מסדר כל הזמן את הדברים שיהיה לי נוח לחישובים, אה? כל נקודה בפני עצמה, אני מסדר שיהיה לי נוח. נהדר! אז יש לי קוד הוטב, אני רוצה להשתמש בכלל הגזירה, אני מזכיר שאת G בנקודה מינוס 1.5 ו-H2 בנקודה מינוס 1.5, ממש חישבנו בידיים, עכשיו אני אשתמש בזה בכלל הגזירה, וקיבלנו 32 חלקי מינוס 3 פאי, מעולה, יש לי את כל השאריות, מה משפט השארית אומר לי? שזה 2 פאי-איי כפול סכום השאריות שבתחום שלנו, ולכן, על פי משפט השארית, אני עושה 2 פאי כפול עכשיו כל השאריות שמצאנו, גם ה-0 כתבתי בשבילכם, שיהיה את ה-8 כפול 2 Pi זה מינוס 16 Pi. פה תעשו קצת מכנה משותף, זה יהיה... זה יהיה, אם אנחנו עושים מכנה משותף כאן, אז זה יוצא לנו, פה אני מכפיל במינוס 3, כן? זה יוצא אה, מינוס 96 ועוד 32, שזה אומר מינוס 64 חלקי אה, מינוס 3 פאי. אה, המינוס והמינוס אתם יכולים לצמצם כמובן. 64 אה, כפול 2 פאי i זה 128 אה, פאי i, אה, ופאי אתם יכולים כבר לצמצם עם הזה, שיהיה לכם 128 i חלקי 3. נהדר, זה הסיפור שלנו. Uh, בסדר, זה רבותיי, מסיים לנו את התרגיל, כן, אין משהו נוסף, שיהיה הרבה הרבה בהצלחה. יאללה, חתכתי.